בוקר טוב לכולם, וכמה טוב לראות את כולם, אנחנו פה קרוב ל100 איש וזה משמח אותי מאוד. כשחשבתי אתמול מה להגיד, נזכרתי שהפורמט הזומי הזה שהתחיל עוד לפני שני סבבים של ועדות מלי, אי שם בקורונה, והוא מוכיח את עצמו שוב ושוב ושוב, והוא מאפשר לנו להתקבץ מכל החזיתות של המדינה, ולעשות שיח רעים. והפעם אנחנו ממש בשיח של רעים, ממש ממשי. אנחנו נשמע מחברים, חברות, יותר נכון, שונות על ההתנסויות הממשיות שלהם בשטח, עם מוצרי אקס ליבריס השונים, במצבים שונים, בצרכים שונים, שבין אם הם מתגלים תוך כדי תהליכי עבודה שוטפת ומנסים לייעל תהליכים, או במצבים חריגים, מיוחדים, שדורשים תשומת לב ופעילויות מיוחדות. אז לפני שנתחיל, אני לא מאמינה שזה יקרה, אבל אנחנו אמנם בהפסקת אש, אבל יש לנו חזיתות רבות פה. אז שוב, אם באיזשהו מקום תשמע אזעקה, פשוט עזבו אותנו, גשו למרחבים המוגנים, אין צורך לכתוב התנצלות, אין צורך לעדכן, אל תרגישו רע על נטישת חלון פתוח, אנחנו, חלון, כן, בזום, הכל פתוח, הכל מובן. ועל אחת כמה וכמה שזה נוגע לדוברת הראשונה שלנו. אז אני גאה להציג את נופר אליאש, שבתפקידה הרשמי היא ספרנית שירותים טכניים, אחראית רכש וביבליוגרפיות, שזה מערכת לגנטו, אבל בכובע הלא רשמי היא תושבת של קריית שמונה. ואני לא צריכה לספר לכם את הדברים והמצבים שהם עוברים שם, ונופר יושבת כבר עמוק בתוך המרחב המוגן בשביל שהיא תוכל לדבר איתנו הבוקר. אז הנושא שהיא הולכת לדבר עליו הוא הכי אקטואלי שיש, תפקוד מערכות ספרייה בעיתות משבר, וזה פרויקט שהיא עשתה ובנתה ביחד עם נתנאל ביטון, שהוא עובד מערכות מידע ספרייתיות, והוא מתאם העלמה של הספרייה במכללת תל חי. אז נופר, בבקשה, הבמה כולה שלך. ונעמי, גם נתנאל עמוק במרחב המוגן וברמות נפתלי. אז נתנאל, גם אתה, תודה שעלית, ותשמור על עצמך היטב היטב. אז בבקשה תשתפו מסך ואנחנו איתכם. הם? רגע. לא מצליחה לעשות את התצוגה של למטה, יש לך פה מצד ימין למטה. כן, אני לא מצליחה לראות את אני חושבת שאם תחצי על F5, אני חושבת שזה גם יעביר אותך. F5. אם אני זוכרת תודה. נכון. כן, תודה. אז אני נופר מספריית אוניברסיטת תל חי. נכון, איך התבלבלתי, סליחה, אוניברסיטה. ואני רוצה לשתף אתכם היום בחוויה שאנחנו עוברים. שימו לב שאני אומרת עוברים בהווה ולא עברנו בעבר. כי המצב שלנו היום מאוד דומה למה שהיה באוקטובר 23. הספרייה בקריית שמונה סגורה, הספרייה בקצרין פתוחה, וכל הצוות שלנו עובד מרחוק, שוב. אז מה שאני הולכת לספר היום זה לא סיפור מהעבר, זה מה שקורה אצלנו עכשיו בזמן אמת. אז בתקופה שבין אוקטובר 23 למרץ 25 עברנו את הסבב הראשון. הספריות בקריית שמונה היו סגורות. האזור פונה, לא הייתה לנו גישה פיזית לספריות. הספרייה בקצרין נסגרה ואז נפתחה. המצב היה לא יציב בכלל. והניסיון שצברנו אז הוא בדיוק מה שמנחה אותנו עכשיו בסבב הנוכחי. מדובר בתקופה ארוכה ומאתגרת שאילצה אותנו להסתדר אחרת ולהמציא פתרונות תוך כדי תנועה ולמנף את המערכות של אקס ליבריס בדרכים שלא חלמנו עליהן קודם. מה למדנו? שהמערכות האלה יכולות לעשות הרבה מאוד, יותר ממה שחשבנו, אבל גם שיש פערים כאלה שמתגלים רק כשאתה תחת לחץ אמיתי. ודבר חשוב שאני רוצה להגיד כבר עכשיו, אנחנו יודעים שאלמה מציעה פתרונות נוספים, אולי אפילו יותר מתקדמים ממה שעשינו. אבל בואו נהיה כנים,
כשאתה בלחץ, כשיש פינוי, כשהצוות מפוזר, אתה הולך לפתרון הראשון שעולה לך לראש. אתה לא עוצר לחפש בתפריטים מתקדמים, וזה בדיוק מה שקרה לנו. אז מה שאני מציגה היום זה את הגישה המעשית. מה שעשינו בפועל, מה עבד, מה לא, ומה היינו עושים אחרת. אז בואו נתחיל עם החלק הראשון, תצורת חירום של אלמה ואנליטיקס. כולנו מכירים את הכלים האלה, זה הלחם והחמאה שלנו כספרנים. ביום רגיל אנחנו משתמשים בהם לניהול השאלות, קטלוג, רכש, דיווח, שגרה. אבל בזמן חירום, הכלים האלה הפכו לקריטיים ברמה אחרת לגמרי. פתאום הם לא רק כלי ניהול, הם קו החיים של הספרייה. גילינו יכולות שלא ידענו שקיימות. ובמקביל נתקלנו באתגרים שלא חשבנו שנצטרך להתמודד איתם. ואני רוצה לקחת אתכם לשני העולמות האלה, גם ההצלחות וגם הקשיים. כשהספריות נסגרו בפתאומיות, הדבר הראשון שעשינו, וזה היה ברור, זה להעריך את כל ההשאלות. כל מה שמחוץ לספרייה, אצל סטודנטים וסגל, צריך להישאר אצלם עד שנוכל לפתוח מחדש. אי אפשר לבקש מאדם שפונה מהבית שלו להחזיר ספר. ואלמה אכן מאפשרת לעשות את זה, היכולת קיימת. אבל הנה הבעיה. כשעושים את זה פריט אחרי פריט, או אפילו בקבוצות, זה יוצר עומס אדמיניסטרטיבי עצום. תחשבו על זה, מאות השאלות פעילות וצוות מצומצם שעובד מרחוק, בלי גישה למקום עבודה רגיל. במצב כזה אין לך את הלוקסוס לשבת ולהעריך ספר. והלקח הכי חשוב שלמדנו, שהיינו צריכים מלכתחילה להגדיר את הספריות כסגורות רשמית בתצורת אלמה. פעולה אחת פשוטה שהייתה מייעלת את כל מה שבא אחר כך. כי מה שקרה בפועל, כשספרייה אחת, זאת שבקצרין, נפתחה חלקית חודש-חודשיים אחר כך, המערכת הניחה שהכל חזר לשגרה. תקופות ההשאלה חזרו אוטומטית לרגיל, הודעות חידוש התחילו לצאת, וכנסות כמובן, סטודנטים התבלבלו, ואנחנו היינו צריכים לתקן הכל מחדש. כאב ראש שהיה אפשר למנוע. מה שכן עבד ממש טוב, זה התאמה הדינמית של מדיניות ההשאלה. הצלחנו לשנות תקופות השאלה לקבוצות שונות, לבטל מגבלות חידוש, להתאים תורי הזמנות לקיבולת השירות המצומצמת שלנו. את כל זה עשינו דרך ממשק התצורה של אלמה. וברגע שהבנו את הלוגיקה, זה עבד. אבל צריך להגיד בכנות, עקומת הלמידה לצוות שלא היה רגיל לניהול מדיניות מתקדם, הייתה תלולה. במיוחד תחת לחץ, כשטעות קטנה יכולה להשפיע על מאות משתמשים. עכשיו בואו נדבר על משהו שהיה לנו מאוד מאוד משמעותי. תקשורת עם הסטודנטים. יישמנו הערכות אוטומטיות וביטלנו את כל ההתראות על החזרת פריטים. למה? כי חשבנו על זה, וההבנה הייתה פשוטה. כל הודעה שמתייחסת להשאלה, גם אם היא מנוסחת ברגישות מלאה, נושאת ציפייה מובלעת שהסטודנט צריך לעשות משהו עם הספר שאצלו. ובזמן פינוי, כשאנשים עזבו את הבתים שלהם, זה פשוט לא אפשרי ואפילו לא ראוי. ההודעה הכי מתוכננת בעולם עדיין אומרת בין השורות, יש לך ספר, תתעסק עם זה. וזה הדבר האחרון שסטודנט בפינוי צריך לשמוע. אז מה עשינו? יצרנו קשר ישירות, בטלפון, אחד, שיחות אישיות, לא הודעות מערכת. כי זו הייתה הדרך היחידה ליצור קשר אנושי ומרגיע בלי לייצר לחץ. וכאן אני רוצה להעלות נקודה שאני חושבת שרלוונטית לכולנו. היינו מאוד רוצים שאלמה תאפשר לשלוח הודעות כלליות לסטודנטים, כאלה שלא קשורות בכלל לעסקת השאלה מסוימת. פשוט הודעה מהספרייה שאומרת, אנחנו כאן, הכל בסדר, ככה וככה עובדים עכשיו. ערוץ תקשורת חירום טהור, בלי הלחץ שמגיע עם הודעות על השאלות. תחשבו כמה זה היה עוזר, גם לנו וגם לסטודנטים. אבל למיטב ידיעתנו, היכולת הזו לא קיימת עדיין, והמגבלה הזו אילצה אותנו להסתמך על מערכות חיצוניות דרך מנהל סטודנטים, מה שבגע למעשה בתפקיד של אלמה כפלטפורמה מרכזית. ועוד שינוי משמעותי,
תהליכי עבודה. כל מה שקשור לרכש עבר למשאבים אלקטרוניים. שינינו את תהליכי האישור, יצרנו מסלולי אישור חירום שקיצרו את הזמן ממספר שבועות לימים ספורים. וזה היה קריטי. הסטודנטים היו צריכים חומרים ללימודים, המרצים היו צריכים חומרים לשיעורים, ולא יכולנו לגרום להם לחכות שבועות. בזמן חירום גם המוטיבציה ללמוד שברירית, וכל עיכוב יכול לגרום לסטודנט לוותר. ומשהו שלא ציפינו לו, המשבר נתן לנו הזדמנות להתמקד בפרויקטים אחרים, כמו הטמעת אלגנטו, ומיזוג הקטלוג עם ספריית אוהלו. אלה פרויקטים שבשגרה קשה למצוא להם זמן, כי תמיד יש דברים דחופים יותר. אבל כשהפעילות השוטפת הואטה, יכולנו סוף סוף להקדיש להם את תשומת הלב הנדרשת. כלי ניהול הקטלוג של אלמה באמת הוכיחו את עצמם פה. הגירת נתונים, איחוד כפילויות, הכל תוך כדי משבר. לא פשוט, אבל המערכת החזיקה. עכשיו בואו נדבר קצת על אנליטיקס, וזה היה ממש הפתעה בשבילנו. כשכל פעילויות ניהול האוסף המסורתיות היו מושעות, סוף סוף הייתה לנו הזדמנות לשבת ולנתח לעומק את המשאבים האלקטרוניים שלנו. אתם יודעים איך זה, ביום רגיל אנחנו רצים בין משימות, ואין זמן להסתכל על הנתונים באמת. המשבר יצר גם את הזמן וגם את הצורך הדחוף בהחלטות מבוססות נתונים. ומה שגילינו הפתיע אותנו לגמרי. מסדי נתונים שהיינו בטוחים שהם חיוניים, כאלה שהרגשנו שאי אפשר בלעדיהם, שימוש מינימלי. ומסדי נתונים שחשבנו שהם שוליים, שאולי אפילו שקלנו לבטל, מעורבות עקבית מקבוצות משתמשים מגוונות. זה היה רגע של פתיחת עיניים. אנליטיקס אפשר לנו לראות מעבר לספירות הורדות פשוטות. ראינו זמן שימוש בפועל, דפוסי שימוש, דפוסי חיפוש, דפוסי שימוש, מי באמת משתמש במה ומתי. זה שינה לנו את כל התמונה לגבי מה באמת חשוב לקהילה האקדמית שלנו. הנתונים האלה הפכו קריטיים להחלטות תקציביות, ואני לא צריכה להסביר לכם. בתקופה של אי ודאות כלכלית, כל שקל צריך ללכת למקום הנכון. יכולנו לחשב עלות לשימוש עבור כל מסד נתונים, לזהות מגמות שחוזות צרכים עתידיים, ולהחליט בביטחון מה לחדש ומה לבטל. היכולת לייצר את הדוחות האלה מהר ובדייקנות, פירושה שיכולנו להגיב בזמן אמת לאילוצים תקציביים בלי לנחש. ועוד שימוש חשוב שאולי לא חושבים עליו. הפקנו דוחות של כל הסטודנטים עם השאלות פעילות, כולל פרטי קשר מעודכנים. זה מה שאפשר לנו לפנות אליהם יזומית, לא לחכות שהם יבואו אלינו, אלא להגיע אליהם. מה שיכול היה להיות סיוט אדמיניסטרטיבי של רשימות אקסל ושיחות טלפון אקראיות, הפך לתהליך מסודר של מעורבות משמעותית עם הסטודנטים. בואו נעבור לחלק השני של ההרצאה, ריאלטו וניהול ספרים אלקטרונים. אז התמנו את ריאלטו ביוני-יולי 23, חודשים ספורים לפני שהכל התחיל. בדיעבד התזמון היה מוצלח להפליא, כאילו מישהו ידע מה הולך לבוא. כשרכישת ספרים פיזיים הפכה לבלתי אפשרית, כי אין ספרייה פתוחה לקלוט אותם, אין צוות במקום לאבד אותם, עברנו לאסטרטגיה שנותנת עדיפות מוחלטת לדיגיטלי, ומנוע ההמלצות של ריאלטו פשוט הפך לקריטי. ככל שהביקוש לחומרים דיגיטליים עלה, וזה היה עלייה דרמטית, כי פתאום כל מה שהיה פיזי צריך להיות דיגיטלי. האלגוריתמים של ריאלטו הצליחו להמשיך ולהציף אפשרויות מתאימות. זה לא מובן מאליו. כשהביקוש קופץ ככה, מנוע שלא מסוגל להתאים את עצמו פשוט מציף רעש. ריאלטו עשה עבודה טובה בסינון. תהליכי האישור בריאלטו גם עבדו מצוין. היה לנו זינוק דרמטי בבקשות רכש, וריאלטו אפשר לנו לשמור על פיקוח מתאים בלי שזה יעט את התהליך. המעבר מבקשה לאישור לרכישה היה מהיר, וכמעט כל בקשה קיבלה אישור. כי הצורך היה אמיתי ומוכח,
ומערכת העיבוד הייתה יעילה מספיק כדי לטפל בכמויות. ואפשר לראות את זה בבירור בנתונים. רכישת ספרים אלקטרוניים ב-24 היו גבוהות משמעותית מ-23. זה לא סתם עלייה, זה שיקוף של שינוי אסטרטגי שלם, מפיזי לדיגיטלי. וריאלטו אפשר לנו לעשות את השינוי הזה מהר, בלי לאבד שליטה על האיכות ועל התקציב. ועכשיו לחלק השלישי והאחרון, לקחים מעשיים, פתרונות יצירתיים והמלצות למוכנות לעתיד. אני חושבת שהחלק הזה רלוונטי במיוחד, כי הלקחים שאני הולכת לשתף הם לא תיאורטיים, הם נולדו מניסיון חי ואנחנו ממשיכים ליישם אותם. כל מוסד שנמצא באזור מאותגר, ולא רק בצפון, יכול להתקל במצב דומה. הניסיון הממושך שלנו חשף תחומים שבהם הפונקציונליות של אקס ליבריס לא הספיקה. והיינו צריכים להמציא פתרונות תוך כדי ריצה. ואני חושבת שהפתרונות האלה שווים שיתוף כי הם יכולים לעזור גם לכם. דוגמה ראשונה, מגבלות התקשורת בעלמא. כמו שסיפרתי, לא יכולנו לשלוח הודעות חירום כלליות דרך המערכת. אז יצרנו מערכת מסרים היברידית, שילוב של מידע שמפיקים מעלמא עם כלי תקשורת חיצוניים. הכנו תבניות, הודעות סטנדרטיות מחוץ לעלמא, כאלה שאפשר להתאים מהר לכל מצב. מהספרייה הסגורה ועד הספרייה חוזרת לפעילות חלקית. ואז שלחנו אותם דרך מערכת מנהל סטודנטים לקבוצות ממוקדות. זה לא אידיאלי, ברור, כי אתה תלוי בגוף אחר. אבל זה מה שאפשר תקשורת אישית ומרגיעה בזמן שהיה קריטי. דוגמה שנייה, הכנת צוות למצבי חירום. הבנו שלמצות את הכלים של אקס ליבריס בחירום דורש הכנה מראש. המשבר חשף פערי ידע בתצורות מתקדמות, דברים כמו שינויי מדיניות השאלה בקנה מידה גדול, ניהול תבניות התראות, הגדרת ספרייה כסגורה, דברים שאף אחד לא חשב עליהם ביום רגיל, אבל קריטיים בחירום. אז מה עשינו? פיתחנו רשימות תיוג מפורטות לתגובת חירום, צעד אחר צעד לכל מערכת של אקס ליבריס. לדוגמה לעלמא, מה עושים ביום הראשון? אנליטיקס, אילו דוחות צריך להפיק מיד. הרשימות האלה עשו שני דברים קריטיים. קודם כל הבטיחו יישום עקבי של מדיניות חירום. כל איש צוות עושה את אותו דבר, בלי תלות בזיכרון או באינטואיציה. ושנית, הפחיתו את העומס הקוגניטיבי. כשאתה עובד תחת לחץ עצום, עם חרדה, עם אי ודאות, אתה צריך הנחיות ברורות שאפשר פשוט לעקוב אחריהן. לא להתחיל לחפש בתיעוד איך עושים דברים. והרשימות האלו יכולות לשרת גם מעבר לחירום. הן יכולות לשמש חומרי הכשרה. ככה כל איש צוות יכול לפתח מהר מומחיות, גם בתחומים שהם מחוץ לאחריות היומיומית שלו. כי בחירום אתה לא יכול להגיד, זה לא התחום שלי. כולם צריכים לדעת הכל. בהתבסס על כל מה שעברנו, יש לנו כמה המלצות מרכזיות שאנחנו רוצים לשתף. גם עם הקהילה פה וגם עם אקס ליבריס עצמם. ההמלצה הראשונה, ואני חושבת שזו הכי חשובה, פיתוח מודול ניהול חירום מקיף בתוך אלמה. תחשבו על לוח בקרה חירומי שמנהל ספרייה יכול להפעיל בלחיצה אחת. לחצת וכל הפרוטוקולים המוגדרים מראש נכנסים לפעולה. ערכת השאלות אוטומטית לכלל המשתמשים, ויתור על כנסות, התאמת תהליכי עבודה, עדכון סטטוס הספרייה, הכל בפעולה אחת, בלי שצריך לרוץ בין 20 מסכים בזמן שהעולם סביבך קורס. תחשבו כמה זה רלוונטי, כן? לא רק למלחמה, גם רעידות אדמה, גם מגפה, גם שיטפונות, כל מוסד יכול להיקלע למצב הזה. המלצה שנייה, שיפור אנליטיקס למצבי חירום. מה שאנחנו צריכים זה תבניות לוח בקרה חירומי שמציגות מיד את מה שחשוב. ניסיונות גישה של משתמשים שנכשלים, דפוסי שימוש חריגים, מצב זמינות של כל שירות. ובנוסף, יכולות התראה בזמן אמת. שהמערכת תגיד לך, שים לב, יש עלייה של 300% בניסיונות גישה למסד נתונים X. ככה שאתה יכול להגיב לפני שזה הופך לבעיה. וההמלצה השלישית, וזו אולי הכי קרובה ללב שלי,
תקשורת חירום מתקדמת. הכוונה היא ליכולות לשלוח הודעות ממוקדות לקבוצות ספציפיות על פי קריטריונים מרובים. סטודנטים עם השאלות פעילות, סטודנטים מאזור מסוים, סטודנטים מפקולטה מסוימת. בנוסף, אינטגרציה עם מערכות מסרים חיצוניות, וואטסאפ, אס.אם.אס, מייל ותבניות הודעות חירום שאפשר להתאים מהר בלי לאבד את הטון האישי והמרגיע שמצבי חירום דורשים. כי בסופו של דבר, הסטודנטים שלנו הם אנשים שעוברים משהו קשה, והתקשורת שלנו איתם צריכה לשקף את זה. אז בואו נסכם. הניסיון שלנו הוכיח שני דברים במקביל. מערכות אקס ליבריס יכולות לקיים שירותי ספרייה גם כשהכל סגור, וזה מרשים באמת. אבל גם שיש מקום משמעותי לשיפור בפונקציונליות שמיועדת למצבי חירום. המסר המרכזי שאני רוצה שתיקחו מכאן, שהמערכות האלה יכולות לעזור בחירום, אבל צריך להתכונן מראש. צריך פתרון בעיות יצירתי וצריך הבנה של המערכת שהיא מעבר למה שאנחנו עושים ביום יום. ואני אומרת את זה מניסיון חי, כמי שנמצאת בתוך זה עכשיו. הלקחים מהסבב הראשון הם בדיוק מה שמחזיק אותנו היום. ולסיום, ספריות הן הליבה האקדמית של המוסדות שלנו. היכולת שלנו לתפקד בחירום משפיעה ישירות על הסטודנטים, על המחקר, על חוסן המוסד כולו. סטודנט שלא מצליח לגשת לחומרי לימוד, זה סטודנט שעלול לנשור, וזה משהו שאנחנו בתור ספרנים יכולים למנוע. בעולם שהולך ונעשה בלתי ודאי וכולנו חיים את זה, ההכנה המוקדמת היא לא מותרות, היא הכרח. מערכות אקס ליבריס נותנות בסיס חזק, ועם שיפורים ממוקדים, הן יכולות להפוך לכלים אפקטיביים עוד יותר, בדיוק ברגעים שבהם הם הכי נחוצים. תודה רבה. תודה רבה רבה נופר. וואו, יש לי המון המון מה להגיד ושאלות, אבל קודם אני רוצה להגיד שאני חושבת שהחוסן שאתם מראים הוא לזכותכם הגדולה ולזכות התלמידים שלכם. אני מחזיקה את עצמי ואני לא שואלת שאלות, ואני אבקש גם מכולם. אנחנו בעצם, יש לנו 3 הרצאות, טק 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 טק, אז אנחנו ניתן את המקום לכל אחד, ואז נעשה סשן של שאלות בסוף. אז אם יש לכם שאלות, תרשמו את זה בצ'אט, או תרשמו לעצמכם, ואני מבטיחה שנחזור לזה. אז אני מתכבדת להזמין עכשיו את אסתי קליין, מנהלת הספריות של מכללת הרצוג, שתספר לנו על מארבע יוצאת אחד, איך הם איחדו ספריות אקדמיות שלא היו קשורות זו לזו למערכת אחת באמצעות אלמה ופרימו. אסתי, בבקשה. תודה. אני אשתף, רק תגידו לי שרואים. רואים? מעולה. טוב, אז אני קודם כל נרגשת, רוצה להגיד, אני בכל זאת אנצל חצי דקה ממה שיש לי להגיד שאפו לנופר, גם באמת למדנו המון, גם בשיחה המקדימה שהייתה לנו השבוע, מרשים, החוסן, היכולת שלכם באמת לקחת את כל מה שאתם עושים, לעשות את השיפט הזה ולהישאר ממוקדים כשהעולם קורס, אז הייתי חייבת, סליחה נעמי שלקחתי עוד חצי דקה. טוב, אז גם אני מתרגשת להיות פה הבוקר, רוצה קודם כל להודות, זאת ההזדמנות להגיד גם תודה לכל השותפים ולכל החברים פה, תודה למלי ולאקסליבריס בעצם על המלגה, אחד הדברים אחד החובות האחרונים כמו שאמרנו של המלגה שקיבלנו לצאת לכנס איגלו בסיינה, היה גם לעשות את זה בעברית, אז אני שמחה לשתף פה את הקהילה בתובנות. עכשיו בניגוד לנופר שהנושא שהיה מאוד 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 אקטואלי, הנושא שלנו הוא תהליכי מאוד, ואני אראה את זה בהמשך. אז בעצם חלק מהדברים שאני אספר, חלק מהספריות כאן עברו. חלק מהספריות עברו תהליכים דומים, אני אדבר גם על איחוד והטמעה של אלמה ופרימו, וגם על מיזוגים שונים בספריות, ובעצם אני מקווה שכל אחד יוכל להתחבר, וגם מי שעבר תהליך כזה יוכל להתחבר לדברים שהיו, ושמי שעוד נכונו לו דברים כאלה בעתיד, אם זה עכשיו הטמעה של פרימו ND ודברים כאלה, יוכל לקבל מזה תועלות להמשך.
הכותרת של המצגת היא מארבע יוצאת אחת, במקור גם היינו ארבעה מציגים. רק אני מדברת פה היום, אבל חלק ממה שתראו שאני אציג במצגת הזאת הוא היכולת באמת שבנינו, שהיכולת שיצר האיחוד והמיזוג הזה, שאני יכולה לעמוד פה ולדבר בשם ארבעה אנשים שונים, בעצם בשם צוות הנהלת הספריות של מכללת הרצוג. אז אני רוצה להגיד תודה בהזדמנות הזאת לצילה מזרחי שמנהלת הספרייה באלון שבות, לנחמה פרידמן שיצאה לפנסיה וחלקכם מכירים, שניהלה את הספרייה בהיכל שלמה בירושלים, ולדיוויד אודס שהוא מנהל הרכש שלנו, שבנו איתי את המצגת הזאת, והיו שותפים לכל תהליך גם ההטמעה שאני אספר עליו, ולכן היה לי חשוב ככה להזכיר שמות. אז בואו תצאו איתי למסע שעשינו לאיחוד 4 ספריות לאחת עם אלמה ופרימו. ועכשיו המצגת כמובן נתקעה לי, אז שנייה. טוב, אז ככה התחלנו. אתם רואים פה בתמונה תמונות של 4 מוסדות. בצד ימין למעלה ישיבת הר עציון, בצד שמאל למעלה מכללת הרצוג, למטה בצד ימין הקמפוס במגדל עוז של מכללת הרצוג, ובצד שמאל למטה... זה אליי. וצד שמאל למטה הקמפוס של מכללת ליפשיץ. בעצם הסיפור מתחיל מישיבת הר עציון ומכללת ליפשיץ, שני מוסדות משמעותיים. מכללת ליפשיץ כבר בת מעל 100 שנה, ישיבת הר עציון מעל 50 שנה, ומכללת הרצוג שנוסדה בעקבותיה. ובעצם לכל מוסד במקור היה א' משלו, לספריית הר עציון, למכללת הרצוג, למכללת הרצוג היו 2 קמפוסים, ומכללת ליפשיץ. ובעצם מה שבאנו לעשות פה, זה לאחד 3 אלפים לאלמה. התחלנו את התהליך של האיחוד הזה עוד עם פרימו בשלב מאוד מוקדם. המניע לאיחוד בעצם היה איחוד, ספריית ישיבת הר עציון ומכללת הרצוג פעלו עוד ביחד גם פיזית, ובשנת 2014 היה איחוד מכללות של מכללת הרצוג ומכללת ליפשיץ, ובעצם זה הוביל לשינויים גדולים מאוד בצוות. היינו צריכים לאחד צוותים של 4 ספריות לאחת, והתמודדנו עם 2 אתגרים עיקריים. אחד זה איחוד באמת של הצוות וכל התפקידים, והשני זה איחוד של המערכות של הקטלוג, והם הולכים יד ביד כמו שתראו בהמשך. אז כאמור, האיחוד של המכללות היה ב-2014, והתחלנו לעבוד וכל ספרייה עבדה עם האלף שלה, אבל ב-2020 כבר ראינו שהתהליך הכל מבוסס יותר, הצוות כבר עובד, וזה תהליך שלוקח שנים. ובעצם עבדנו ביחד ואמרנו, אוקיי, שלב הבא זה אלמה, ואז פרצה הקורונה. אז עכשיו שאני אומרת קורונה, זה אנחנו כבר 6 שנים, וכאילו מי זוכר קורונה והכל, אבל תראו איך בעצם הכל כמו שנופר אמרה, יש גלגל חוזר בעולם, ופעם זה מגפה, ופעם זה מלחמה, ופעם זה שלב אחר של מלחמה, ויכולים להיות עוד דברים. ובעצם זה דרבן אותנו, את המנהלת הקודמת שלי, ציפי קלר, שחלקכם מכירים, לרוץ ולעשות את השיפט הזה לאלמה מאוחדת, ובעצם להשלים את האיחוד כמו שצריך. אז התחלנו את התהליך בקיץ 2020, עד שהתקבלה החלטה, הנהלה והכל ותקציבים, ובעצם עלינו להעביר עם אלמה ופרימו משותפים בנובמבר 2021. זה היה תהליך ארוך, תהליך משמעותי, ואני אתן רק דוגמה אחת של זה, של בעצם היה יכול לשבת סטודנט, וכבר יכולנו להשתמש ולאחד בין הספריות, ויכולנו לתת ספרים, וישבנו ספרים, ועוד עשינו את זה בהשעה בין ספרייתית, כי זה היה אלפים שונים, אבל בעצם יכול לשבת סטודנט, נגיד לפילוסופיה, פילוסופיה יהודית, ולהיות צריך ספר מכל אחד מהקמפוסים, וצריך לחפש ב3 אלפים. ואז עברנו לפרימו, אז בסדר, אבל צריך להזמין, אז הוא צריך לבקש מהספרייה הזאת, וצריך להתקשר לספרייה השנייה. זה היה מורכב, אתם מכירים את זה טוב. אז למה לאחד? למה בנקודת זמן הזאת כבר התחלתי, ובעצם היינו צריכים קודם כל לעשות שירות מאוחד. את הסטודנטים שלנו לא משנה שיש 3 אלפים, 3 אינסטנס של א'. הם צריכים שירות אחיד ומאוחד, לא מעניין אותם מה קורה ארגונית ואצלנו, הם צריכים גישה למאגרים. עכשיו אנחנו מדברים על ספרייה בסדר גודל משמעותי. אוסף הספריות, הספרייה המאוחדת כולל מעל 250,000 ספרים, וכמובן יש מלא מאגרי מידע ואפילו אוספים נדירים, ובעצם ומאות אנשי סגל, אלפי סטודנטים, היינו צריכים לתת שירות מאוחד לכולם בצורה שהיא משמעותית ביחד. והמערכות ניהול היו מורכבות, היה צריך לעבוד, כמו שעכשיו נופר מה שהיה צריך לעבור ממערכת למערכת, היינו באלף, והיה צריך לעבוד עם השעה בין ספרתית, ואז היה בפרימו, וכן ולא, והמון, ומערכות שונות, ומערכת SMS נפרדת, וכל הדברים, והיו תהליכים מורכבים, והדבר המשמעותי באמת היה המעבר ללמידה מרחוק, שבעצם היינו צריכים לתת מיד שירות אחיד, וכמו שאמרתי, את הסטודנט לא עניין,
איפה ומה הבעיות שלנו, הוא צריך שירות, הוא צריך גישה למערכת, הוא צריך יכולת הזדהות אחידה, שזה גם תהליך שעברנו ביחד עם ההטמעה של אלמה, זה היה כבר תהליך ארגוני, עברנו לאופן אטנס במקביל לעלייה של אלמה. בסוף הרעיון היה לתת לסטודנט דרך עקבית לגישה, לא משנה מאיפה הוא, לא משנה מאיזה קמפוס, ואם אמרתי שהיו לי 4 מוסדות ו3 קמפוסים, אז נהיה הקמפוס הרביעי, שהוא הקמפוס של למידה מרחוק, והפך להיות מאוד מאוד משמעותי. אז היו לנו אתגרים ייחודיים. סליחה, הייתי אז היו לנו כמובן אתגרים ייחודיים. בעצם היו לנו שיטות קטלוג ייחודיות לאורך כל השנים. לכל ספרייה הייתה שיטת קטלוג משלה. ספרייה אחת ומיון משלה, עוד יותר. ספרייה אחת עבדה עם... ספרייה אחת מקטלגת לפי דיוי, ושתי ספריות אחרות מקטלגות לפי שיטה אחרת שפותחה פה, שיותר דומה לשיטה של גרשם שולם, ובעצם היינו צריכים לעבור למשהו אחד. אתם יכולים לראות איך היה נראה פרימו שלנו בתחילת הדרך. יש פה את אותו ספר, ב4 ספריות, וזה מה שהסטודנט רואה, הוא מחפש את הספר הזה, ועכשיו צריך ללכת לפתוח כל רשומה ולהיכנס, והאם זה מה שהוא רוצה, ופה זה בכלל 2 גרסאות, ופה זה זמין, וכל הדברים האלה, אז זה היה מורכב. שיטות עבודה שונות, כל אחד בעצם עבד בשיטה אחרת. ספרייה אחת עשתה רכש, ואז הכניסה אותו עוד לאלף, ואז הספר נכנס. ספרייה אחרת עשתה קודם רכש, עשה קודם כל את הרכש באלף, ואז הכניסה. היה עוד ספרייה אחת, היה לה השאלה לשבועיים עם מערכות אוטומטיות, וספרייה אחת נתנה מראש חודשיים. כל מיני דברים כאלה שהיו מורכבים, אני עוד אמשיך לספר על זה בהמשך. אז תהליך התכנוני שלנו, קודם כל, אני אתחיל מהשורה האחרונה דווקא פה. השינוי התרבותי הוא שינוי הרבה יותר משמעותי מהשדרוג הטכנולוגי. כי עם טכנולוגיה בסוף אנחנו יודעים להתמודד, כולנו אנשי מידענות ומידע, וכולנו יודעים להסתדר ובצורה זו או אחרת וברמות שונות כמובן, אבל כולנו מסתדרים עם זה. אבל השינוי הזה המשמעותי היה התרבותי. היה פה לעבור לעבודה באמת רוחבית של עבודה של צוות לא קטן, בעצם 3 צוותים שונים, להפוך אותו לצוות אחד משמעותי. זאת הייתה, זה היה השינוי הארגוני המשמעותי בעצם. עברנו בעצם מתפקידים שהיו מבוססי מיקום, כל קמפוס, לתפקידים מבוססי תחום, ואני ארחיב על זה. בעצם, במקור היה לכל ספרייה שהייתה ספרייה עצמאית במקור, היה איש רכש, היה קטלוג, היה מנהל מערכות מידע, היה מתאם א' לכל ספרייה. ובעצם הקמנו פה עכשיו צוותים משותפים שיש להם אחריות משותפת. אז היום יש צוות קטלוג שיש לו אחראי אחד, אבל יש נציגי ועדת קטלוג בכל אחת מהספריות, והם עובדים ביחד כי אנחנו מקטלגים באלמה אחת ונותנים נושאים, אני ארחיב על זה עוד מעט, משותפים ולא משותפים, אבל צריכים שזה לא יתנגש אחד לשני בעבודה. השאלה בין ספרייתית נהייתה אחת, כי אם פעם היינו צריכים השאלה בין ספרייתית בכל קמפוס החוצה, אז היום יש מישהו שאחד שמרכז, אבל כל הקמפוסים נותנים שירותי השאלה בין ספרייתית לכל הקמפוסים ולכל האוניברסיטאות והמכללות האחרות, אז חייבים פה צוות שתהיה פה מדיניות אחידה, וככה כל דבר. אז בעצם עשינו את זה לכל תחום, לקטלוג, לשאלה בין ספרייתית, לפרימו, לאתר הספרייה, יש דברים שעוד גם משתנים והולכים. בעצם יש לכל דבר נציגים מכל הספריות. ובאמת החלק המשמעותי הוא גם היה העבודה עם אקסליברס, אבל אני אתייחס לזה בהמשך. אז זה בגדול. אוקיי, אז עיצוב מחודש של תהליכי העבודה שלנו. פה יש תמונה באמת יש לי אני באמצע התמונה ויש לי ילדה באמצע התמונה כי זה היה קורונה. ובעצם, ונציגות פה של אקסליבריס, של נינה וחן פה. ואנחנו פה בעוד, כל אחד ישב מהבית שלו ובקורונה וניסינו להבין לאן אנחנו הולכים. זה היה תהליך מאוד משמעותי של הערכה מחדש, כי בעצם במקור, בהתחלה חשבנו שאנחנו עושים את זה ועוברים על כל תהליך, וכל ספרייה, אמרתי לכם, ספרייה אחת היה לשבוע, ספרייה אחת היה לשבועיים, ספרייה אחת היה אוטומטי, ואז הבנו שאנחנו בעצם מנסים לשחזר את כל מה שהיה לנו, ועשינו סטופ, ואמרנו אנחנו צריכים להבין את תהליך העבודה החדש, ויצרנו מתהליך העבודה הישנים, תהליך עבודה חדש ומשמעותי. זאת אומרת, גם לחשוב על כל תקופות השאלה, ולחשוב על משהו שיתאים לכולם, שיתאים, היה לנו במקור, אמרתי לכם השאלות לפי זמן, אבל גם היו השאלות שמבוססות אוסף, והיו השאלות שמבוססות מעמד משתמש, אם זה סטודנט לתואר ראשון, סטודנט לתואר שני או סגל,
ואת כל הדברים האלה היינו צריכים עכשיו לחשוב מחדש. אז עצרנו, עשינו תהליכי עבודה, בעצם ישבנו ועשינו קבוצות עבודה לכל תחום, לתחום השאלה, לתחום קטלוג, עם מה שאמרתי שקורה עכשיו, בעצם היינו צריכים לבנות את זה. כל המקטלגים מכל הספריות ישבו ביחד והבינו איזה דברים אנחנו צריכים בקטלוג, איך להגדיר נושאים, איך להגדיר נושאים משלוש ספריות, איך להגדיר זהויות משלוש ספריות. איך עושים שזה לא יתנגש. זה המקום להגיד תודה ליעקב מאקסליבריס, שבאמת היה שותף משמעותי עוד באלף, ועבר לצוות של אלמה. כמובן, יש פה עוד הרבה עבודה עם כולם, אבל הוא מלווה אותנו לאורך כל הדרך. אז באמת עשינו קבוצות עבודה, וישבנו ולהבין מה אנחנו צריכים, מה עבד טוב, מה היתרונות שאנחנו יכולים לקחת מכל עבודה של ספרייה, ומה אנחנו יכולים לייעל ולעשות עכשיו משהו חדש. ובאמת, מה יהיה יותר פשוט, מה יהיה יותר אפקטיבי. והקורונה הייתה משמעותית, כי בעצם נתנה לנו כמו שנופר אמרה, ברגע שאתה עובד בלחץ ובחירום, אז אתה בעצם צריך לחשוב על דברים אחרת. אז עשינו את זה תוך כדי קורונה, וכן לקחנו את הזמן, זה לא היה משברי בצורה שנופר תיארה, אבל עשינו את זה בעצם בצורה משמעותית, אם כבר עם למידה מרחוק, מה שלא היה קיים לפני זה. טוב, כמו שאמרתי עם אקסליבריס, פה אתם רואים תמונה מיום העלייה לאוויר, עשינו עוגה חמודה כזאת של הצוות, אתם רואים פה את הצוות באלון שבות ועם הצוות של אקסליבריס, וברקע בזום אתם יושבות הספריות האחרות, כי לא הצלחנו להביא בצורה הזאת את כולם. אז באמת היה מאוד משמעותי לעבוד עם הצוות של אקסליבריס, באמת המשמעותי היה שהם לימדו אותנו חלק מהתהליך של לעבוד ולחשוב ולתכנן כל הטבלאות, אני מכיר, כל מי שעבר פה לאלמה מכיר כל הטבלאות של האימפלמנטציה והאינטגרציות וכל הדברים שהיה צריך, אז באמת ישבו וליוו אותנו. זה היה משמעותי לנו להבין איך עושים תהליך כאילו בצורה מסודרת עם הבייסקאמפ והכל, ובאמת חיזק את מה שאמרנו מקודם, ששינוי כזה הוא קודם כל תרבותי ואחר כך טכנולוגי, אבל הם קשורים אחד בשני. וזאת ההזדמנות שלי גם להגיד תודה לקהילה. חברים פה רבים מספריות רבות, מאוניברסיטאות, ממכללות, שיתפו איתנו באמת ברוחב לב, מסמכי הטמעה ומסמכי מילוני מונחים, וכשמשהו לא עבד, הרמתי טלפון ללא מעט ספריות, אני לא אציין עכשיו את כולם, אבל באמת רבים מהיושבים פה עזרו לי ולנו משמעותית. וזה באמת היה באמת מאוד משמעותי. אני שמחה היום, אחרי שהתהליך שלנו היה, אחרי שעברנו את התהליך הזה, גם לשתף פעולה בחזרה ולחזור ולעזור לספריות אחרות. זה מבחינתי חלק בלתי נפרד מהתהליך. זה שיש פה קהילה כזאת יציבה ומשמעותית ישראלית, ושיש עם מי לעבוד, ובשפה שלך, ולא כל פעם רק ללכת ולחפש במסמכי הטמעה, אז תודה. כמו שאמרתי, התהליך בעצם היה מאוד משמעותי מבחינת הכנה ומעבר מעקב רציף. היינו צריכים לעשות את הכל ככה מאוד בזהירות, כל דבר עבד בצורה מאוד מובנית. היו הדרכות לפני, היה קבוצות עבודה, היה צוות עבודה והטמעה של אלמה שעבד בעצמו, ואז העביר את זה לצוות, וכל דבר היה בשלבים. לכל דבר ליווה הדרכה גם של אקסליבריס וגם של הצוות שלנו. כל שינוי בעצם היה עם אימייל שהכותרת שלו נגיד הייתה עדכון אלמה, כולם ידעו שזה מה שהם צריכים לקרוא, כולם ידעו שזה מה שהם צריכים עכשיו ללמוד, בתהליך באמת שמעדכן באופן שוטף את הצוות. טוב, שינוי תרבותי וטכנולוגי כבר אמרתי, אבל באמת אחד הדברים, כמו שנופר אמר, שברגע שבלחץ ובחירום אתה יודע מה לעשות, נותן לך עוגן מאוד משמעותי, גם להיות במקום הזה וגם לעבור את התהליך. עוד דבר שחשוב להגיד, זה שכל זה קרה תוך כדי עבודה רגילה, זאת אומרת, לא יכולנו לסגור ספרייה לשנה ולהגיד, אוקיי, עוברים עכשיו, למרות, יש לנו תהליך מורכב, אז אנחנו סוגרים את הספרייה ונותנים פחות שירות. השירות נשאר בדיוק באותה רמה, המשכנו לעבוד עם א', לא סגרנו שום שירותים, ובעצם היה נקודות עוגן במעבר שיכולנו להתקדם איתם ולתת נקודות בדיקה קבועות וכל הדברים שבאמת היו חלק מהתהליך עם אקסליבריס, אבל היו משמעותיים גם לנו. אז איך זה עובד בפועל? קודם כל אנחנו באיזשהו מקום עדיין בתהליך. זה תהליך שהוא כל הזמן מתמשך. זה שהתהליך עבודה שלנו הוא תהליך משותף ותהליכי, זה עוד משפיע עלינו עד היום.
איחוד רשומות עוד שנייה, אני אגיע תכף, אתם זוכרים את מה שהיה פה, אז אם אתם רואים בצד שמאל את מה שהראיתי למתחילים מקודם, היום תוצאה נראית ככה. יש בעצם רשומה אחת, לקחתי עכשיו דוגמה אחרת כי זה עוד בעבודה, אבל רשומה נראית ככה, סטודנט רואה או מרצה רואה, רשומה אחת עם תוצאות בשלוש ספריות, לא צריך להתחיל להתבלבל, רואה מיד מה יש לו באיזה מקום. זה כבר לא מבלבל אותו ברמה הזאת. בכל מקום אתם רואים שיש פה צורות, שיש פה שיטות מיון שונות, ובכל ספרייה את מה שהם מכירים, והכל מופיע בצורה מאוד ברורה, באיזה מיקום גם בקמפוס, באיזה מיקום אנחנו בקומות, ובאיזה מיקום האוסף יושב. באמת הצוות עובד בשותפות מדהימה. זה כיף לראות מה שהתהליך הזה עשה לנו, ובעצם יצר עבודה שיתופית משמעותית. זה מאפשר לנו היום באמת, אני לא אכנס עכשיו לגמרי, אבל באמת להחזיק את המיון בשורות שונות ברשומה, והכל עובד ביחד. זה גם פתר דברים של צורות כתיבה שונות בעברית, כתיב מלא, כתיב חסר, היה לנו פה הרבה עבודה, זה באמת תהליך שהצוות עובד עליו עכשיו, בימים אלה ממש עוברים על בעצם לאט לאט אנחנו עוברים על כל הספרים לפי אחד הקמפוסים, ומאחדים את הכל. עבודה משמעותית, אבל באמת יוצרת שיתופי פעולה משמעותיים. כמו שאמרתי, התהליך עדיין מתמשך, אנחנו כרגע מאחדים רשומות ולא זהויות ונושאים, זה יהיה בשלב הבא. וכמו שאמרתי, יש נושאים שונים ודברים נפרדים לכל קמפוס שעדיין גלויים ברשומות הקטלוג, ואנחנו בסדר עם זה. אז השיפורים המיידיים, כמו שאמרתי, הייתה חוויה, זה הופך בעצם אסתי לחוויה שתי אחרת. דקות. מעולה, אני בסדר. זה הופך לחוויית משתמש ברורה, יש שורת חיפוש אחת, מאוד ברור, זה אתם רואים את הבית הישן שלנו, האמת, אנחנו בדיוק בהחלפה, שהכל בעצם נמצא במקום אחד לכל הקמפוסים, לא משנה מי נכנס מאיפה, אז המידע הפיזי עוד מפוצל, כי יש עוד פתיחה שונות, אבל כל השאר יושב פה במקום אחד מאוד ברור, זה שיפר לנו לאין שיעור את שירותי הספרייה מרחוק, נתן לנו אפשרות באמת לעשות את כל מה שאנחנו עושים ביחד ובצורה אחידה וברמת שירות אחידה. וכמובן שעם כל ה-AI שנכנס עכשיו, אז בכלל אנחנו כבר נותנים פתרון הוליסטי לכל הדברים. ובאופן משמעותי שיפר את השימוש במשאבים שלנו וייעל את תהליכי העבודה. וחסך בעצם בסופו של דבר במשאבים. לטווח הארוך, כמו שאמרתי, הפכנו לאחריות משותפת צוותית, זה הפך למומחיות עמוקה יותר, דווקא בגלל שכולם צריכים להכיר מספריות שונות, אז מקטלג לא נשאר רק בנישה שלו, בתחום שלו שהוא קטלג, אלא הופך להיות מקטלג שמכיר המון המון דברים מסביב, שיתופי פעולה כבר הרחבתי לא מעט, ועדיין יש לכל צוות מקומי, מקום משלו, ואת הייחודיות של הקמפוס שלו, והתוכניות שנלמדות בקמפוס שלו, וכל זה, סטטיסטיקות ומידע אמינים יותר, באופן משמעותי, כי אם פעם הייתי צריכה להוציא דוחות מהארק של א', לא אני, צילה ודייוויד, אז היום אנחנו מוצאים עם מערכת אחת, מרוכזת, שיכולה לתת לנו באמת מידע על כל הספריות ביחד, ועצמאות והפחתת התמיכה, כי היה טוטל פעם, ואז היום אנחנו עושים כבר המון דברים בעצמנו, וזה חלק מהתהליך בעצם של ההכנסה, של הקליטה, שלמדנו באמצעות אקסליבריס. זה היה תהליך ארוך, כמו שאמרתי, התחלנו מקיץ 2020 עד נובמבר 2021, זה לא חד פעמי, אנחנו ממשיכים לעבוד, זה שינה את כל תהליכי העבודה שלנו, אפשר לנו גם תמיכה בחזון המשותף של המכללה, שבעצם נותן מקום גם לאקדמיה, גם לחינוך וגם לחלק התורני, והוא משרת את החזון גם במובן של שיתוף משמעותי של דברים נרחבים לספרייה אחת. לקחים מרכזיים באמת שהתהליך של התכנון וההכנה היה משמעותי, ואם לא היינו עושים אותו בצורה היסודית שעשינו, לא היינו יכולים, להגיע לתוצאות האלה. זה פה הצוות שלנו אחרי האיחוד. גם בקורונה. אז הסביבה, זה שהייתה סביבה תומכת גם של המכללה, גם של הצוות כולו לתהליך השינוי המשמעותי. אמרתי, הצוות והתהליך היו לפני הטכנולוגיה, הגמישות בפתרונות הטכניים באמת, גם כמו שנופר אמרה, יש דברים שאקסליבריס יכולים ושקיימים במערכת, ויש דברים שבאמת היינו צריכים פתרונות לא out of the box, ולצאת מחוץ לקופסה, ולעשות דברים ייחודיים לנו, והשיתוף פעולה פנימה והחוצה טוב, זה סוגר את כל מה שאמרתי. אז אני ממש מסיימת, משפט אחרון. באמת, זה מיוחס להנרי פורד, כן, גוגל נתן תשובות סותרות. אז להתאחד זה באמת התחלה. התחלנו מהאיחוד, זה היה משמעותי, אבל להמשיך לעבוד ביחד, והתהליך הזה הוא
תהליך שיוצר צמיחה, ולעבוד ביחד זאת כבר באמת הצלחה, ואני גאה בצוות שלי. יופי, תודה רבה אסתי, והזמן קצר, אז אני ישר רצה להציג את ההרצאה הבאה שלנו, ואנחנו בעצם נשמע ונדבר על מה קרה לאלמה שלי. איך אנחנו מתמודדים עם כל העדכונים והשינויים באלמה. מאת אסתי גוגנהיים, הספרנית בתחום הקטלוג, בצוותים של רמבי ומיון ומטה דאטה בספרייה הלאומית. אסתר, בבקשה. אסתי, את יכולה להוריד את המצגת שלך? כן, סליחה, זה... כן, טוב. תודה. אוקיי, אז אני הולכת לדבר גם על דברים שקורים לנו בעלמא, דברים שצריכים לקרות והם לטובה, וקורים אצל כולנו, אבל עדיין לפעמים יש התמודדות עם זה. לכולכם בטח קרה כבר שאתם מגיעים בבוקר לספרייה, פותחים את המחשב, והעלמה נראית אחרת. יש איזה כפתור שזז, איזה חיפוש שעובד אחרת, לא יודעת מה. יכול להיות באמת שיש שיבושים, אבל גם ייתכן שזה פשוט release. מה זה בעצם release? אני מקווה שכולכם כבר שמעתם את המילה, יודעים שזה קורה. זה פיצ'רים חדשים, זה תיקונים של דברים שהתלוננו עליהם, או אפילו לא ידענו שזה באג, ופשוט התמודדנו עם זה. זה כל מיני שינויים שכל המערכת עוברת רכיב רכיב, מעבר לממשק של New Generation, וכל מיני עדכונים נוספים. מתי זה קורה? כל חודש. בדרך כלל זה רק שינויים קטנים, רק מה שנקרא תיקונים. 4 פעמים יש ריליס גדול, בשפת אקסליבריס, פיצ'ר ריליס. התקנה היא על ידי אקסליבריס. יש דברים שאנחנו, כל ספרייה וספרייה, צריכים לעשות להם אקטיבציה. זה עובר קודם, שבועיים לפני הריליס עצמו, עולה לסנדבוקס, אז עולים גם ה-release notes, ובואו נראה איך עובדים עם זה. כי הפתעות זה נחמד, זה בהחלט הפתעות יותר נחמדות ממה שנופר עוברת עכשיו, אבל לפעמים עדיף להתכונן. אז כבר הזכרתי שיש release notes, זה בעצם רשימה של אקסליבריס שכל מה שהולך לקרות מפורט שם, מה פשוט קורה, מה צריך להכתב בספרייה אם רוצים להשתמש בזה, וכולי וכולי. איך אנחנו מתמודדים עם זה בספרייה הלאומית? זה בעצם, נעמי הציגה אותי בתחום קטלוג, מי שמכיר אותי, אני עברתי תפקידים בתוך הספרייה, וזה בעצם משהו שעבר איתי מתפקיד לתפקיד, שאני עוברת על ה-release notes. פעם הייתי פשוט שולחת מיילים לאנשים אם היה נראה לי משהו שיכול להיות רלוונטי משהו, עדיין אני עוברת על ה-release notes. בריליסים קטנים עדיין אני פשוט שולחת מיילים לאנשים, ובריליסים גדולים התחלנו עם המעבר לבניין החדש, התחלנו להשקיע יותר. ולמה זה חשוב עם הבניין החדש? כי אנחנו הרבה יותר רחוקים אחד מהשני. כבר אין את זה שאני שולחת למישהו מייל ואז יש שיחת מסדרון לדבר על זה. אז לריליסים הגדולים, לפיצ'ר ריליסס, יש לנו צוות קטן עם אנשים מכל התחומים וכל האגפים שעובדים עם אלמה. עדיין אני עוברת, כפי שאמרתי, על ה-release notes. אחר כך אני מסכמת את זה, את הדברים שיכולים להיות חשובים לנו בגוגל דוקס,
ואנחנו נפגשים ומחליטים ביחד מה לאקטב, מה לא לאקטב, ויש לזה ממש תופעות לוואי חיובית הייתי אומרת. כי אנחנו צוות של אנשים שאנחנו לא המנהלים שנפגשים כל הזמן, אבל אנחנו אנשים שמכירים את העבודה, וכל אחד מהזווית שלו. ויוצאים מזה שיחות על תהליכי עבודה ועל דברים אחרים שיש ממשק בינינו, שלא היה יוצא אחרת. אחרי שאנחנו מחליטים, כל אחד בודק את הדברים שלו בסנדבוקס, אני כותבת איזה מייל, שולחת לחברי הצוות, וכל אחד מפיץ את זה עם איזה דגש מה רלוונטי לצוותים שלו. זה הגוגל דוקס שלנו. אתם רואים שיש כאן טאבים, אז עוד תוצאה חיובית מתוך זה שעברנו לשיטה הזאת, שיש לנו איזשהו תיעוד מה החלטנו ומה קרה מתי. איך בכלל הגעתי להציג את זה? כמו שאמרתי, זה משהו שפעם ביקשו ממני באחד התפקידים שלי וזה פשוט עבר איתי ולא נתתי על זה מחשבה בכלל עד שהייתה מישהי, זאת הייתה לורי סאדרס מווזלין יוניברסיטי ששלחה באלמאל שאלון על איך ספריות מתמודדות עם זה ועניתי על זה ומתוך זה יצא משהו האמריקאים הציגו באילונה שנה שעברה, ואנחנו, אלכס פלשר מקנדה ואני הצגנו את זה באיגלו. זה סיכום של כל מה שהמוסדות השונים עושים. בגדול היה אפשר לראות שכמה שהמוסד יותר גדול, משקיעים יותר. זה עד כדי כך ש... אלכס שהוא אחראי על קונסורציום של 19 ספריות, הוא ממש מנהל ויקי עם זה, עם כל השינויים, שהם יכולים לבדוק, כל ספרייה יכולה לבדוק שם. אנחנו קצת חריגים, כי מבחינת הגודל אנחנו בעצם צריכים להיות בשורה התחתונה, אנחנו מעל 300 אנשים שעובדים עם אלמה, אבל מבחינת מה שאנחנו משקיעים, אנחנו באיזה מקום טוב באמצע. האם זה כדאי כל הדבר הזה? הרי זה הולך לקרות בכל מקרה, נכון? אני אגיד את זה אני אתן שתי דוגמאות. אחת, הראשונה, זה פשוט קרה, לא היה לנו מה לעשות עם זה. וזה שבריליס של אפריל שהיה פיצ'ר ריליס, לא זוכרת, פיצ'ר ריליס האחרון, הוסיפו את השפות שהן איזו ולא ברשימה של מרק עצמו, לא ל-040, כן ל-041, לא ל-008, הוסיפו את זה לדרופ דאון. שעד עכשיו אצלנו בספרייה הלאומית משתמשים בקודים האלה די הרבה, בשביל כל השפות היהודיות. ג'ודו, ערביק ג'ודו, טאץ ג'ודו, לא יודעת מה. ופשוט הספרנים שעובדים עם זה, למשל בכתבי יד, יודעים את הקודים האלה, מי שזה צץ לו מדי פעם היה צריך ללכת לרשימה חיצונית לבדוק את זה. אז שמחנו מאוד כשראינו את זה, בדקנו את זה כולנו ביחד שישבנו בזה, רק בדקנו שהשפות שאנחנו צריכות באמת נמצאים ברשימה. בפועל, ושלחתי את זה במייל לכולם, בפועל מה שקרה, שכתבו לי, אסתר, זה לא שהוסיפו שפות, זה פשוט השתבש. עכשיו מה קרה? בגלל שהוסיפו המון שפות, אז כל דבר שיש בו את ה-ENG זה צץ, מי שכאן אתם רואים למעלה, כתב ENG כבר לא מקבל English, אלא מקבל בשורה השלישית, אלא מקבל רשימה ארוכה של דברים. וה-English הוא איפה שלמעלה. סליחה, למטה. עכשיו, מה היה היתרון?
אני ידעתי שזה הולך לקרות, כשכתבו לי את זה מיד, הסתכלתי מיד, הבנתי מה זה, כתבתי עוד מייל, זה ככה, אנחנו עכשיו בקשר עם אקסליבריס על איך אפשר לפתור את זה שזה יהיה יותר שימושי למשתמש הממוצע. דוגמה אחרת, שדווקא צריך אקטיבציה מצד המוסד, כל ספרייה. אתם כולכם מכירים את זה שמסתכלים על ה-versions, רוצים לדעת מי עשה משהו, וזה Mr. System. בספרייה גדולה כמו אצלנו, שיש הרבה אנשים שיש להם הרשאות להריץ ג'ובים, Mr. System לא יודעים תמיד מי זה. שוב בריליס האחרון הוסיפו שאפשר להציג גם את השם של מי שהריץ את הג'וב. זה מה שרציתי. וזה נראה ככה, שכתוב עכשיו שם המשתמש, ובסוגריים סיסטם. וכמובן שהחלטנו פה אחד כולנו שאנחנו מאקטיבים את זה, אבל שוב, אם לא היינו עוברים על זה, ולא היינו מחליטים ביחד, אז לא היינו יודעים שאנחנו צריכים לכתב את זה, ולא היינו יודעים שזה הולך לקרות, וגם לא כל הג'ובים מקבלים את זה, כי יש גם ג'ובים שרצים אוטומטית כל שבוע, כל לילה, כל שעתיים, והם לא מקבלים את זה. אז שוב שלחנו לאנשים הרלוונטיים מייל בשביל שיבינו למה יש עכשיו פתאום סיסטם וסיסטם עם שם משתמש, וגם שזה לא חל על דברים שהיו בעבר. אז המעקב על הריליסים זה בהחלט השקעה. אנחנו מנסים למצוא את האיזון בין ללכת לאיבוד בין כל הפרטים ולמצוא את הדברים רלוונטיים. ואם אתם עדיין לא מתייחסים לזה, מתכננים לזה שיש ריליס, אז התזמון שלנו יצא מעולה, כי הריליס הבא של מאי הוא שוב פיצ'ר ריליס, הוא יצא לסנדבוקס ב-19 לאפריל, כלומר יום ראשון הבא, אז עולה גם ה-release notes גם עולה לפרודקשן יום הראשון של מאי, שזה יוצא 3 במאי, ומשהו שלא הזכרתי, לפיצ'ר ריליסס, לריליסים הקטנים אין את זה, לריליסס הגדולים יש עוד עדכון שבוע אחרי זה, שאם יש דברים שלמרות כל הבדיקות וכו' וכו', אף ספרייה לא עלה על זה, הם יכולים, אקסליבריס יכולים לעדכן שוב ולתקן דברים כבר שבוע אחרי שזה עלה לאוויר, ולא צריך לחכות לריליס הקטן הבאה. אז נותר לי רק להגיד תודה רבה, גם לכם על ההקשבה, וגם למלי שאפשר לי להגיע לכנס איגלו. טוב, רגע, האינטרנט שלי לא יציב וסגרתי קצת. תודה רבה רבה אסתר. הזמן שלנו הוא בול. אז לפני שאני פותחת לשאלות, אם מישהו רוצה להישאר ולשאול על הזמן, זה בסדר. אם מישהו מרגיש שהוא צריך, אנחנו נשלח גם פרטים ופרטי קשר של כולם, כך שתוכלו לשלוח שאלות. אז אני רק באמת רוצה להודות לשלושת הדוברות שלנו, לנופר אליאש, לאסתי קליין ולאסתר גוגנהיים, וגם לתת ככה איזה מידע. דבר ראשון, הצעות לאיגלו, איגלו השנה שמתקיים בטייפיי, טיואן, אפשר להגיש הצעות להרצאות עד 3 במאי. אז אם אתם בעניין להגיש הרצאה, קדימו ועדכנו, וכמובן אם מישהו מגיש הצעה, נא לעדכן אותנו, אנחנו נשמח לדעת כמה אנשים מהארץ נוסעים וכו' וכו'. ב', בעזרת השם בחודש הבא, ב-14 במאי, אנחנו נשמע את ההרצאה הבאה במלי ב-10, Understanding the Dedupe and Ferber Process for Primo VE, מאת יואל קורטיק, מאקסליבריס. אז זהו, אז אני עכשיו נותנת ופותחת לכם את הבמה. אם מישהו מרגיש שהוא חייב לרדת כי השעה כבר 11, אנחנו מבינים. תודה רבה לכולם, שמרו על עצמכם בכל חזיתות המדינה.
אז כן, אני פותחת לשאלות. תרגישו חופשי לפתוח מיקרופון. זה לא ממש שאלה, אלא הצעה, ואני מרגישה כמעט כמו אשת מכירות של אקסליבריס, אבל נופל למה שאת אמרת, כאילו, שיהיה איזה כפתור אחד שגורם לכל הדברים לקרות. אני מאמינה שלא להכל, אבל אני חושבת שחלק מזה אפשר לעשות עם library O. זה שינה את השם מדי פעם, שזה מתמשק עם אלמה ופרימו דרך API, אז לכן לא הכל רק איפה שיש API, וזה יכול גם להריץ ג'ובים שמבוססים על שאילתות באנליטיקס, ואם הבנתי נכון, זה אפילו את יכולה מהאנליטיקס להוציא מיילים, כתובות מיילים של הקוראים שלך, ולשלוח את זה למערכת חיצונית, משהו של מייקרוסופט או משהו כזה, שישלח לך את המיילים. אז זה עוד השקעה לעשות את זה, אבל אולי זה משהו שאנחנו גם בתור קומיוניטי צריכים לראות אם אנחנו רוצים לעבוד על משהו כזה. מה שאנחנו חשבנו זה פשוט לפתח, שיפתחו איזה משהו שבמצב חירום, במקום שתתחילי לעשות, להיכנס לאנליטיקס ולחפש, ולהיכנס לאלמה, לקונפיגוריישן ולחפש, ולעשות ככה ואת זה ואת זה ואת זה, אז בכפתור אחד כל ספרייה, תוכל בעצם, כל ספרייה יש לה את ההגדרות חירום שלה. אז שבכפתור אחד ילחצו והגדרות חירום של כל ספרייה ייכנסו לתוקף. כן, הבנתי את זה, פשוט בלייברי, את יכולה לקחת את כל הרכיבים שיש לך עכשיו, וזה כמו מין אבני בנייה כזאת, ואת יכולה לתת לזה להריץ, וזה גם, את יכולה להגדיר מה צריך להקשיב למה. אז אולי, אמרתי, אני קצת מרגישה אשת מכירות של אקסליבריס. זה באמת מרשים הדבר הזה. ואז כן, אולי אפשר שהם יעשו שם כמו מין טמפלייט, שאנשים, כאילו ספריות יכולים להגיד זה צריך לקרות אצלנו, זה גם וזה לא, ובכל אחד לעשות את ההגדרות שלו במערכת, מבעוד מועד. שלא נצטרך. ממש. אני אתייחס לשאלה שנשאלה בצ'אט לגבי ההרצאה של לינדי שהתבטלה בגלל המצב כן, המלחמה. גם אותנו זה מאוד מעניין. בהחלט. אנחנו מסתכלים על אזור סוף יוני, אבל עוד לא נקבע משהו סופי. יש לאקסליבריס שם גם את אילונה באמצע ועוד כמה דברים, אז אנחנו מסתכלים על התאריך הזה. לא שכחנו, לא שכחנו. טוב, אז אם זהו, אז אני שולחת את כולם לדרככם, שיהיה סוף שבוע שקט ושלום ושלווה, ואני אעדכן, מבטיחה לעדכן במייל, וזהו, בהצלחה, ולהתראות לכולם.